אני רוצה להראות לכם משהו מגניב לתאורת לד. חלקכם ילמדו, חלקכם יצחיקו. בואו נראה. זה פרויקט שעשינו פה את כל הבית, חלקכם יזהרו אותו מהסרטונים. עכשיו נשאר לי מקטע של כל זה למקם סרט לד עבור תאורת אווירה. כרגע מה שיוצא לי זה זוג גידים שיוצאים מתוך צינור שהם הולכים מכל התקרה עד לריכוז שנאים שנמצא בהמשך. מצב רגיל הייתי לוקח סרט לד, מלכים אותו למעלה, מלכים את הגידים לבפנים. לא נוח, לא כיף, לא כולם יודעים להלכים. אז מה עושים? יש פתרון נהדר. פתרון ראשון זה מחבר כזה, נכנס לתוך הסרט לד, סוגר עם מברג, מצד שני סוגר את הגידים. יש עוד משהו כזה, שזה נכנס לי לתוך הסרט לד, לוחצים, סוגר את המעגל. עד יש לי פה שני גידים שאני פשוט מחבר עם ההדק. אני אעדיף לעבוד עם זה, בואו תראו איך זה מתבצע. פשוט הכנסתי אותו, ניקח מברג, סוגר צד אחד, סוגר צד שני, ובואו נעלה למעלה. צריך לוודא איפה הפלוס, איפה המינוס. במתח נמוך מאוד, 24 וולט. וזהו, פשוט מאוד, לא צריך לבצע הלחמות, לא צריך לעשות כלום. נדביק את הסרט לד, וזהו זה. וככה בכמה שניות ביצעתי חיבור של הפס לד עבור תאורת אווירה לתוך המערכת. אהבתם? הכרתם את זה? שימו עוקב ונתראה בסרטונים הבאים.